מחזור 36 של ליגת העל, מחזור הנעילה, ארז פפיר ישרוק עכשיו את שריקת הפתיחה. מכבי חיפה עם ניר דודוביץ', הפועל תל אביב עם ווליד בדיר, תתקוף ימינה במחצית הראשונה שיוצאת עכשיו לדרך. בסיבוב הראשון של משחקי הפלייאוף, 2-2 בין הקבוצות, דינו אנדלובו ושלומי אזולאי כבשו לזכות חיפה, שי אבוטבול כבש פעמיים לזכות הפועל תל אביב. כדור ראשון של דקל קיינן, מעביר אותו אל שיימן. אלה שתי הקבוצות שהפילו לאירופה דרך הליגה, מקום שני מכבי חיפה, מקום שלישי הפועל תל אביב. בסך הכל, שלא כהרגל, אנחנו לא דיברנו בכלל על הקבוצות, ניר, כי זה באמת ערב קצת אחר, אבל מבחינת הקבוצות, פרדי דוד בסך הכל עשה רן נהדר בתקופה האחרונה, אם מסתכלים על הפלייאוף כולו, הוא מסיים את העונה הזו עם כרטיס לאירופה, שלגמרי לא היה בטוח בשלבים מסוימים. בסופו של דבר פועל מצליחה להגיע לאירופה, לא הייתי קורא לזה הופעות נהדרות, אבל לא, אמרנו, זו הייתה ריצה לקראת סוף העונה שהסתיימה בהצלחה, כי בהרבה שלבים... הליכה מהירה, לא הייתי קורא לזה ריצה. ג'וגינג אתה אומר. בכל מקרה, הוא לא יהיה כאן בעונה הבאה, מדברים על רן בן שמעון, זה עוד לא סגור. עכשיו התקפה הראשונה של הפועל תל אביב, תמרי מקבל את הכדור, נכנס טוב אל תוך הרחבה, ודודוביץ' לוקח חוץ. ומה שנקרא טבילת האש של דודוביץ', העונה הזו. טבילת אש טובה, תשמע, זה היה כדור די מפתיע, בתחילת המשחק, בייחוד אחרי הטקס, אתה יודע, לעשות את הסוויץ' מטקס סוחט דמעות לעצירה ראשונה, בתוך הדקה הראשונה, זה היה יפה. קטן עכשיו. ימפולסקי באגף ימין, המשה במרכז, ימפולסקי מנסה להעביר את הכדור, זה כדור חוץ לחיפה. אז הנה המתפרצת של הפועל, דמרי שם עם הכדור, צ'וצ'ליץ עם הגלישה, כמעט כובש שער עצמי, לשמחתו דודוביץ' התעשת מהר מהטקס, הגיב טוב. אבוטבול הכדור להפועל תל אביב. ספור, עושה תנועה מצוינת. הכדור הולך שמאלה. הכדור חיים. אפשר לזרוק מבט כבר אל העונה הבאה במשחק סיום עונה, וכשמדברים על בן שמעון, מדברים כמובן גם על תקציב. תקציב גדול שתשחרר הפועל תל אביב כדי להביא רכש, כדי ללכת על תואר. אני לא רוצה עכשיו לשאול אותך מאיפה יביאו את הכסף, כי זה לא ממש משהו שאתה יודע להגיד, אבל הפועל תל אביב בהחלט, אם בן שמעון יגיע, מכוונת רק לדבר אחד, וזה לחזור אל מאבק האליפות שלו, ממש הייתה בו במחצית העונה השנייה. כן, זאת המטרה של הפועל בעונה הבאה, זה מה שמקווים שיקרה אם וכאשר רן בן שמעון יגיע למועדון, אבל הנקודה המשמעותית היא לא המאמן, אלא האפשרויות שלו להביא שחקני רכש. יצטרכו להיות כאן שינויים רבים בקבוצה הזאת כדי להעמיד קבוצה שתתמודד בעונה הבאה, סביר להניח, מול מכבי חיפה ומכבי תל אביב על התואר. שאלה אם בהפועל תל אביב יהיו את הכספים להביא את שחקני הרכש האלה. לראות גם את ניצן שירזי, הצידו של פרדי דוד. כשניצן בא לכדורגל אנחנו כבר שמחים. זה בטוח. אנחנו מאחלים לו כמובן החלמה. אמן, אמן. והנה כדור ראשון של קטן אל תוך הרחבה. שמנקה שם הוא אלירן דנין, בעמדת המגן הימני. כן, בהחלט, הצבא משונה, אבל אין הרבה אפשרויות לפרדי דוד לאור שחרור השחקנים. בן חיים, מי שמבקש את הכדור הוא ספורי, לא מקבל אותו. בידי הכדור עכשיו. קליימן ראשון, אלמוג כהן, חנן
למד חטיפה עכשיו של קאטה, לא בטוח שהייתה שם עבירה. בטוח שלא הייתה, היה חילוץ כדור נקי, אני לא מבין את השריקה של ארז פפיר. קאטה מחלץ את הכדור, בלי עבירה, נקי, שריקה לא במקום. שלושה שינויים בשורות מכבי חיפה לעומת ההרכב שניצח 2-1 את קריית שמונה במשחק האחרון. בין הקורות כמובן דודוביץ' במקומו של שרנוב, עטה ג'אבר מהנוער מפנה את מקומו לגוסטבו בוקולי, ואיסמאעיל ריאן אף הוא שחקן נוער מפנה את מקומו לאמשה. זה גורר שינוי בחלק הקדמי כשאמשה בחוד ההתקפה ואלון תורג'מן ששיחק כחלוץ, הפעם הוא בחנף שמאל. מן היציאה קדימה עכשיו של חיפה להתקפה, עזר משחרר את הכדור לאמשה, אבל עוד של השאר בדרך ושל אבוטבול ספורי על קו ימין, טל בן חיים משמאל, אמרי למרכז, הנה בן חיים. פועל תל אביב ניצחה בפעם האחרונה בחוץ במחזור ה-28 את רמת השרון. שעדיין לא הפסיד בקריירה שלו כמאמן בקריית אליעזר, אז הגיע לקבוצה. גוסטבו בוקולי, שבוע הבא יהיה מסדר מסדר המפקד הייתי קורא לו של אריק בנאדו. הוא יתחיל פשוט במסכת השינויים, יקרא השחקנים אחד אחד אל שולחנו, אתה נשאר, אתה פחות נשאר וכולי וכולי, ויהיו הרבה שירים במכבי חיפה. מה זה פחות נשאר? פחות נשאר זה להתראות. תשמע, העונה הבאה תהיה מבחינת בנאדו שנת מבחן אמיתית. העונה הוא הגיע, עשה את השינויים הנדרשים אחרי שרובן עטר לא הצליח כאן, ובנאדו עשה את זה בצורה יפה, מכובדת, הביא את מכבי חיפה עד למקום השני. בעונה הבאה הוא כבר יהיה חתום על שחקני הרכש שיגיעו, על בניית הקבוצה מ-day one כמו שאומרים, ולכן ההחלטות שלו לגבי הישארות של שחקנים או עזיבה יהיו מאוד משמעותיות. המשחק בסיבוב השני כאן נתן רצף של חמישה משחקים ללא ניצחון של מכבי חיפה מול הפועל תל אביב. המשחק הקודם קריית אליעזר, שהסתיים ב-3-0 של מכבי חיפה. בינתיים ההתקפה יוצאת עם אבוטבול, תורג'מן, משחק טוב של תורג'מן מול קריית שמונה. מכבי חיפה הבטיחה בעצם את המקום השני בניצחון על קריית שמונה. כדור של ים פולסקי, אמשה, ים פולסקי, נוחות של יגאל אנטבי. הנה המאזן של בנאדו החל מהמחזור העשירי. אגב, מבול הפרישות נמשך, גם חסר מעודי היום שהוא פורש, וטוב לראות את אנטבי ממשיך. אנחנו מאחלים לו עוד כמה שנים טובות לפחות עד העונה הבאה. אלמוג כהן יוצא עכשיו קדימה, ירן טבי, פרקסון, דיוויד בקאם. כן, נדבר על ארצנו הקטנטון. אמנם זה לא בלבל של הכדורגל הישראלי, קצת פחות מזה, אבל סקולס לא נשכח. דנין עכשיו באגף ימין עם רגל שמאל, חותך עכשיו אל המרכז. חסר מה עדיין בוחן את ההצעה לגבי התמונה הקבוצתית. הוא יודע לנו. הוא אלירן דנין עושה מצד ימין את מה שהוא לא עשה מצד שמאל. יציאה טובה קדימה, סופט את העבירה הזאת. Thank you.
של אבוטבול. הנה בא הכדור. עכשיו בתוך החווה של רוצ'לה. זה מוחד. מדבר עכשיו? צהוב היה צריך להיות. חגיגי, למה לפתוח עם צהוב את המשחק? זה בדיוק מה שפפיר אמר לו. 80 צהובים של אף העונה פפיר, עוד שני אדומים, את מכבי חיפה הוא שפט בשני משחקים, פעמיים היא ניצחה במשחקים האלה, פעם אחת מכבי נתניה 2-1, פעם נוספת כאן בפלי אוף מול רמת השרון, עם שישייה, בואי תל אביב, מקשה את פפיר רק פעם אחת, וגם היא ניצחה את רמת השרון. משחק שבו הוא שפט. מצד ימין מתחילה ההתקפה של מכבי חיפה. 11 דקות במשחק הזה, בוקולי מסמן להעביר את הכדור לקינן. זה מה שעושה דגני. מקל קינן. שאלה גדול בעניין המשה, האם יישאר כאן ימפולסקי עכשיו דאבל פס עם עזרה, עזרה לא מוסר בחזרה, ניסה לבעוט וימפולסקי נגדל, ואין עזרה גם היה יכול לחשוב על אפשרות אחרת. היה כאן אכן נבדל, אכן עזרה יכול היה לייצר מסירת עומק טובה, הוא יודע למסור. ימפולסקי ברוב העונה היה שחקן ספסל, לא פחות מזה, חלק מהמשחקים גם לא התלבש בכלל, לא קיבל מספיק הזדמנויות העונה, אני מניח שאחד מסימני השאלה לגבי העונה הבאה זה לגביו. כן, כנראה לא יישאר. ימפולסקי. כן, צריך לזכור שקבוצת הנוער של מכבי חיפה, ש... אתה בירכת בצורה אצילית ביותר. בירכתי בשם מועדון מכבי תל אביב את הקבוצה, בהחלט מגיע להם, זכו בדאבל בזכות. כן, ממש לפני, ממש לאחרונה שעתיים. והם יספקו שחקנים לקבוצה הבוגרת. אכן כך, עוד מעט מגיע לקבוצת הנוער, בינתיים קטן, כמעט מגיע לכדור הזה. מציאה קדימה. ווליד בדיר, עדיין בדיר, משחרר את הכדור. דודוביץ' מרחיק, שכח את משחק הרגל. מכבי חיפה תצא למתפרצת, תראו כמה חופשיים שם ממש, וכן עזרה, וכדור של חיפה קטן. שימתין לעזרה שתגיע, עזרה מול בן חיים. ראינו הנתונים, כן עזרה, ללא ספק, תמונה טובה למכבי חיפה. תמונה טובה, ותראה, הוא עבר לא מעט קשיים, מי שהביא אותו זה ראובן עטר. הגיע ממכבי נתניה, ועם כל הקשיים של עטר בתחילת העונה, חן עזרא בסך הכל המשיך להיות שחקן הרכב משמעותי גם בתקופת בנאדו, והעונה הזאת הייתה בהחלט טובה מבחינתו, צריך ליצור המשכיות ולהיות משמעותי ודומיננטי גם בעונה הבאה. כן, אנחנו מדברים על עונה טובה, תשעה שערים ו-11 בישולים. הנה הכדור לעבר טוג'מן. זה בעיניים של קליימן. 0-0 אחרי 14 דקות. הדס, מה קורה על הספסל של חיפה? כן, אתם דיברתם על מי אולי, כן, וצפוי לעזוב, אז אני עושה לכם רשימה קטנה. תמיר כהן, דניאל אבר, דליה פולסקי צפויים לעזוב. רגע, יש... עוד מעט נהיה עם המשך הרשימה, בינתיים קטן.
בינתיים הוא משחרר, מצליח לשחרר את הכדור הזה לתורג'מן, ממתין לכדור בחזרה, אבל וליד בדיר נמצא שם עם הרבה קור רוח, והיציאה קדימה של הבוטבול, יש קצב טוב עכשיו, וכדור ארוך אל בן חיים, זה בידיים של דודוביץ' הדס שלה. יש התלבטות האם להשקיל אחד מהשניים, או אז אולי תורג'מן, וזה תלוי דווקא בדבר היותר מפתיע שככה מתרחש לו מאחורי הקלעים במכבי חיפה, וזה העובדה ששוקלים בכובד ראש, אפשר לומר, שהמשה לא יישאר במועדון. מעבר לכך נכנס קצת לצד המקצועי של אריק בנאדו, לפחות בתחילת המשחק, ומתנוע על כך שהשחקנים יחסית רחוקים אחד מהשני, אז הוא גם מבקש מהם לצמצם רווחים וגם לעשות יותר תנועה. תודה לאז בינתיים ממן עכשיו. הולך לאיבוד ים פולסקי. הנה המשה, המשה צריך להישאר או לא? המשה צריך להישאר, המשה לדעתי חלוץ מוכשר, כובש שערים. העונה אמנם לא הייתה לו עונה טובה, אבל חלק מזה זה כתוצאה מפציעה. יש לו תכונות טובות, יציאה טובה מהמקום. ולדעתי הוא צריך להישאר, בנוסף לחלוצים נוספים שיהיו כאן. מדברים על חלוצים נוספים, על שובל גוזלן שסיים כמלך השערים בליגה לנוער, בהחלט חלוץ ראוי להיות בסגל בעונה הבאה. הנה דמרי, הנה דמרי משחרר את הכדור, בן חיים מגיע, דודוביץ' עודף את זה, ממן עכשיו, חנן ממן עם עוד ניסיון, זה בידיים של דודוביץ'. עדיין עושה את שלו. בהחלט ניר ערני ומסתדר עם הכדור הזה. אתה יודע, אין כאן הרבה טקטיקות במשחק הזה, משחק משוחרר, אנחנו רואים התקפות משני הצדדים, ועד עכשיו ניר דודוביץ' עושה את העבודה שלו כפי שצריך. בצד של הפועל חנן ממן בקישור, צריך להזכיר, בנו של ברוך ממן. נכון. עוד שחקן עבר משמעותי במכבי חיפה. כן, כבש בבלומפילד. מכבי חיפה במשחק הראשון בין הקבוצות העונה. חנן. חנן כמובן, ברוך. לא ברוך. לא, ולא, הוא לא. ברוך כבש נגד הפועל, אבל... זה היה מזמן. 17 דקות. ניר דודוביץ' עם 535 משחקים במדעי מכבי חיפה בכל המסגרות. כמובן עוד 51 משחקי נבחרת, 56 בגביעי אירופה השונים. כשמדברים על גביעי אירופה, חשוב להדגיש את הנתון שהתחלתי לדבר עליו בעניין בדיר. נהיה עם זה בינתיים עזרה, הכדור של ים פולסקי. תורג'מן ממתין שם גם המשה. גני חוטף. גני מחפש את תורג'מן, המשה מקבל, קטן כמעט מגיע לכדור הזה. הוא מסבך שם את קליימן, קליימן מסתבך אבל מצליח לשחרר את הכדור. ווליד בדיר בעצם היה שותף לשני קמפיינים מופלאים בגביע אירופה, גם עם מכבי חיפה בליגת האלופות, כולל הניצחון על מנצ'סטר יונייטד, וגם על קמפיינים נפלאים בשורות הפועל תל אביב. לפחות שניים גדולים, אחד בגביע אופ"א והשני בליגת האלופות. כן, הוא עשה את זה בצורה מרשימה, עם תרומה מקצועית משמעותית. כן, לפחות מבחינת אופ"א, הוא רק רביעי בהיסטוריה, אחרי ולטר זנגה, פרנק רוסט וג'וזפה ברגומי. 67 משחקים בגביע אופ"א. זה באמת נתון מדהים. הצעירים שבינינו חייבים להדגיש שברגומי זו לא רק המילה הראשונה בשיר של אריק איינשטיין. שחקן ששיחק גם הוא עד גיל 42. והנה הכדור של אבוטבול. הפועל תל אביב רוצה שער ראשון בקריית אליעזר. בינתיים אין לה את זה, כדור של ספורי. נשחרר את זה שוב אל אבוטבול, מול קטן. אבוטבול מחפש ומוצא ראש ירוק, דקל קיינן. ים פולסקי עכשיו. תורג'מן, בשברה. Yeah.
בוקולי, כדור עכשיו אליאם פולסקי. גני. שליט, שכדור הולך לקינן. דיברנו על העונה המאכזבת בסך הכל של, של האדומים. לגבי מכבי חיפה, שלא לוקחים תואר זה מאכזב מאוד, אבל מסתכלים על זה מהרגע שבו בנאדו נחת, כמובן הצלחה. אם אליפות זה לא נגמר, הכדור של קאטה. ממשה, ממשה מכוון! זה הולך על הידיים של קליימן. איום חלוש משהו. יוצאים קדימה שוב, בצד האדום, אבוטבול. עוד שאלה, יש עבירה, אנחנו נשמע את אלמוג, רגע, עוד מעט נהיה עם אלמוג, בינתיים ספורי, מקבל את הכדור בתוך הרחבה, והכדור נמגח החוצה על ידי ספורי, עכשיו אלמוג עם... רן בן שמעון, מה קורה בעניינו? כן, אז למרות שבהפועל תל אביב מאוד קיוו להכריז על מינויו של רן בן שמעון כבר השבוע, היו כמה פערים שמנעו את החתימה, והערב עוד איזשהו טוויסט ככה בעלילה, פתאום לרנקה מחליטה להציב קשיים, טוענת שהיא רוצה כסף על סעיף השחרור שיש לו, מצידו בן שמעון טוען שהסעיף שחרור רלוונטי רק לגבי קבוצות בקפריסין, והפועל תל אביב מאמינים שהסאגה הזאת תיפטר בהמשך השבוע. עוד דבר אחד קטן בנוגע למאמנים, אנחנו רואים כאן על הספסל של הפועל תל אביב הרמוניה מאוד יפה בין פרדי דוד לניסן שירזי, שדווקא משותפים פעולה, מתייעצים ונותנים הוראות ביחד. גם פולסקי מעביר את הכדור, למה דווקא? זה מאוד יפה ולא צריך אפילו לטוות על העניין. תראה, פרדי דוד יודע שהוא לא ימשיך בהפועל, אגב הוא מועמד רציני לאמן את נבחרת הנוער, וייתכן שזה יהיה התפקיד שלו בעונה הבאה, ושיתוף הפעולה הוא בסדר גמור, מכובד מאוד. כן, שמענו את הדברים על בן שמעון, ובהפועל מאמינים שהסאגה הזאת תיפטר. אני זוכר שגם מכבי חיפה בתחילת העונה האמינה שהסאגה עם בן שמעון תיפטר, זה לא קרה, אז עדיין אי אפשר לברך על המוגמר בעניין בן שמעון. אני מניח ש... ארנקה, תיאבק על המאמן שלה. עוד נשמע על זה, בוקולי בינתיים. הכדור של חן עזרה. עזרה מכוון, פועט את החוצה. בחלק הקדמי של מכבי חיפה, חן עזרה הוא השחקן הכי מוכשר. הוא יודע להוביל כדור. יודע לייצר מסירות עומק, לאיים על השער. הביטה הזאת אמנם לא מוצאת את המסגרת, אבל הוא כבר פעמיים ניסה להפעיל את המשה בחדורי עומק. הוא מנסה לליוות לשער מהמצב הזה. הוא משחק באגף הימני, אבל מגיע שמאלה, מקבל חופש מוחלט בחלק הקדמי, ובנאדו נוהג איתו בשכל בעובדה הזאת, לאפשר לשחקן הכי יצירתי לעשות את מה שהוא מוצא לנכון בחלק הקדמי. בוטבול. כדור של דמרי. דמרי מחפש, מוצא את ממן. אלמוג כהן. והנה ממן משאיר את הכדור. מקפיץ אותו לבטן של צ'וצ'ליץ' שמוציא את זה קדימה עכשיו ליאם פולסקי. קטן. ארבעה שחקנים בהתקפה של חיפה מול שלושה אדומים עכשיו. קטן מחפש ומוצא את טורג'מן. טורג'מן מנסה לבעוט, מנסה לעבור, עדיין טורג'מן, ומעביר את הכדור טוב. זה כמעט מגיע למשה. יופי של התקפה של חיפה. בהחלט, התקפת מעבר טובה, יציאה מהירה מהגנה להתקפה. גם בזה היה חן עזרא מעורב ביחד עם קטן. טורג'מן כמעט ניצל את זה. רוני לוי, עם
בנט השניים שנמצאים היום במרכז העניינים, יחד, דודוביץ' ובדיר, גם שיחק עם ניר דודוביץ' במכבי חיפה, גם הוא בא להיפרד. הנה שיימן, אפרופו יחד, את מירב המשחקים שלהם בנבחרת ישראל, הם עשו יחד באותם שנים שנות השיא, היו די מקבילות מבחינת בדיר ודודוביץ'. בדיר 74 משחקים, ודודוביץ' 51, גם בגלל הפציעות, גם בגלל המתחרה הראוי שהיה לניר דודוביץ', כמובן דודו עוואד, שעד היום ממלא את התפקיד הזה. וחבל ששניהם נולדו באותה תקופה ולא אחד אחרי השני, כי אנחנו משווים לרמה הזו. אז אנחנו מדברים על השוער של מכבי חיפה, בואו נדבר קצת על השוער של הפועל תל אביב, קליימן. הוא השוער שכנראה יוביל את נבחרת ישראל באליפות הנבחרות הצעירות בחודש הבא, וחשוב שהוא מקבל את הדקות כדי שיגיע לטורניר הזה עם כושר משחק. בסך הכל שוער טוב, ראוי, העונה הפועל אדל היה השוער הראשון, אבל בסך הכל בוריס קליימן אחד משוערי העתיד של ישראל. אולי אחד המחליפים של דודוביץ' ועוואט, דור השוערים הוותיק. פציעה קדימה של רוצ'לה. דור השוערים הבא, אפשר לציין גם את ברק לוי, שגם הוא בסגל הנבחרת הצעירה. כן. הנה דור העתיד של אוהדי מכבי חיפה. והנה ימפולסקי. הכדור של פוקולי, מחפש את קטן בצד שמאל, מוצא אותו וקטן מעביר את הכדור אל המרכז! דורג'מן לא מצליח לעשות עם הכדור הזה משהו. צפורי קליימן נפצע. ווליד בדיר? סליחה, ווליד בדיר. אנחנו לא ניתן לו לסיים את המשחק עכשיו. קודם כל, אין נבדל. הוא נמצא חצי מטר לפניו, אולי נבדל קטן, לא יודע, אבל כמה אופייני שווליד בדיר נפגע בחילוץ הזה בעצם. הוא היה במקום כדי להציל את הקבוצה שלו מההזדמנות של מכבי חיפה. אבל אני יכול להגיד לך שווליד בדיר חוטף הרבה מכות, אבל תמיד מתאושש וממשיך לשחק. נופל וכמה טוב. שיקרה גם עכשיו, כן. בדיר כבר לא ישחק בנבחרת של גוטמן. אבל יש לגוטמן כמה טלנטים כאן שהוא בודק ובוחן. טוב, הוא התרושש. הכל בסדר. 546 משחקים. 531 משחקים, סליחה, לווליד בדיר בקריירה שלו בליגת העל, שלישי, אחרי ה-546 של רפי כהן, ראשון, גבוה מכולם, אריק בנאדו, 570 משחקים בליגת העל, בליגה הבכירה, לביתר ירושלים ומכבי חיפה. הנה יחד עם העוזר אוזן. השערים של ווליד בדיר כבש 70 שערי ליגה בסך הכל. אחד מהם אני זוכר במיוחד, זה היה... חטף בתקופה... לך את הכדור רגע לפני שאתה... לא, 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 לא. שיחקנו כאן עם הפועל פתח תקווה מול הפועל חיפה, זה היה בשבוע שבו הסעתי אותו מעמדת הבלם לעמדת הקשר. כאן בשער הדרומי שדודוביץ' עומד עכשיו, הוא בעט מסגול אל בין החיבורים, משהו לא נורמלי. זה היה אחד השערים היפים, ו... אגב, זאת הסיבה שהוא... הנה ההזדמנות, אין שם נבדל, ו... החמצה של תורג'מן! לא יאומן. לא יאומן, איזו החמצה! כל מה שחלוץ צריך, מסירת עומק טובה, אין כאן נבדל. הנה החלטה מצוינת של הכוון. יופי של סיבוב, הכל הוא עשה בסדר. הוא מסתובב נכון, אבל כדור כזה, חייב לשים ברשת.
ככה מלמדים חלוצים לעצור כדור, להסתובב ולשעות קדימה, אבל לא ככה מלמדים אותם. לשים את הכדור בין שתי הקורות. הייתה לו אפשרות גם לעבור את קליימן, קליימן יצא לעברו, סגר את השער, תורג'מן מצד שמאל עושה את החדירה למרכז, אבל מחמיץ הזדמנות של 100%. לפי שכדור של ימפולסקי. כן, ימפולסקי מסירת עומק נהדרת, שפיצחה את ההגנה. אלמה כהן, שחרר כדור אחורה. עכשיו הבוטבול. דנין פנוי, נדיר לא רואה אותו, רואה במרכז עכשיו את ממן בכדור טוב, דודוביץ' יוצא ולוקח, יש לו פוטנציה. כן. כן. שלושים ואחת דקות, ההתמודדות הזו. הלאה בוג, מה קורה, מה שלום פרדי? זה סיפור מעניין כאן דווקא לגבי ווליד בדיר, בפציעה האחרונה שלו כשהוא נשכב על הרצפה, פרדי דוד מבקש מהפיזיותרפיסט רונן צפריר לגשת אליו, אבל צפריר משיב לו, הוא בטח עושה הצגות לכבוד משחק הפרידה שלו, לא קרה לו כלום, ובאמת בדיר מבטל את הקריאה, לא צריך לבוא אליו. ברור, צודק רונן צפריר. והנה קטן! הידיים של קליימן. אני אמרתי בעדינות הוא התרושש, בתוך תוכי חשבתי רונן צפריר צודק. ווליד רוצה תשומת לב לפחות כמו שניר דודוביץ' קיבל כאן. טוב, נשמע, בכל זאת זה המגרש הביתי של דודוביץ', אבל הוא קיבל את הכבוד בדיר, ללא ספק. הוא הגיע לכאן בקיץ 2001. מהפועל פתח תקווה, באותה תקופה הרבה מאוד שחקנים עשו את המסלול הזה מהפועל פתח תקווה, שהיה מועדון קצת יותר מצליח ממה שהוא היום, אל מכבי חיפה. תורג'מן עכשיו בתוך הרחבה, מצליח לעבור את הזקן הכל כך עקשן, אבל עכשיו מי שעושה את הטעות, את הטעות הוא דנין, קטן בועט אל השער, זה הולך החוצה. כן, חיפה נראה טוב, יוצרת את המצבים, כאן לחץ טוב, ברגע שמאבדים את הכדור, זוכים בכדור בחזרה, קטן שוב לא מוצא את המסגרת, אבל עוד ניסיון בעיטה לעבר שערו של קליימן. 33 דקות כמעט במשחק הזה, מכבי חיפה והפועל תל אביב. המשחקים ביניהם, 10 שערים. העונה, 2-3-0, אחד לכל צד, פעם אחת 2-2. זה בין בן חיים לבוקולי. קטן מקבל. שחרר כדור על ימפולסקי שחותך טוב אל המרכז. זה מגיע אל תורג'מן. שיימן לצידו. עכשיו ימפולסקי מקבל את הכדור. שיימן עושה תנועה. הכדור הזה אל תורג'מן. ימפולסקי. האם העורף האדום ייפרץ? הנה עזרה בתוך הרחבה. עוד קטנה אחת מיותרת של עזרה, אבל עכשיו חטיפת כדור יש עבירה. תראה, עד עכשיו הפתעת המשחק הוא אלירן דנין. הוא משחק לא בתפקיד שלו, הוא שמאלי והוא משחק מגן ימני, אבל בהתקפה האחרונה הוא חילץ את הכדור מהרחבה, עושה בסך הכל עבודה טובה, אפילו מרגיש טוב ויוצא קדימה קצת להתקפה. רק 4 משחקים של מכבי חיפה הסתיימו בלי שהצליחה לכבוש בעידן בנאדו. עדיין היא מתקשה כאן לכבוש, אבל מצליחה להגיע להזדמנויות. והנה הכדור של אבוטבול. מנטבי. בן חיים נכנס אל תוך הרחבה, ממתין לכדור. מנטבי עכשיו, בין שניים. חיפה. הנה הספסל הירוק.
סקוט שליץ'. עכשיו קיינן. פולסקי הצליח להגיע לכדור, והכדור של המשה עכשיו קטן. טורג'מן, קטן עושה את התנועה, טורג'מן שקוף מדי. ובינתיים הבוטבול, הלחץ של הירוקים, יש עבירה, שיפוט טוב של פפיר עד כה. אנחנו 9:30 להפסקה. תל אביב תנסה שוב. עדיין השמירה של מכבי חיפה מצוינת, אבל אולי עכשיו המהירות של בן חיים משחרר את הכדור אל ממן בתוך הרחבה. עכשיו מגיע ספורי, שער 1-0 להפועל תל אביב. ואנחנו 9 דקות להפסקה. ספורי בועט מדויק אל הפינה. ניצן שירזי מרוצה ומחייך, ורמזי ספורי כובש את השני שלו העונה. שער שכולו טל בן חיים, שעושה את החיתוך, עושה את התנועה המצוינת, מוצא את ממן, הכדור מגיע אל ספורי, 1-0. כן, בהחלט שער טוב מאוד. רמזי ספורי, שחקן קבוצת הנוער של הפועל תל אביב, שהפך כבר לשחקן הרכב, כובש כאן בשמאל אולי את השער האחרון שסופג ניר דוידוביץ' בקריירה שלו, והוא מסיים התקפה טובה. החדירה של ממן, החילוץ הראשון של דקל קנן, את השני הוא כבר לא מצליח לבלום, ניתה מדויקת לפינה. טל בן חיים עם המהירות שלו התחיל את ההתקפה מן האגף השני. ביקורת שוער, כן או לא? לא, לא, הוא לא יכול לעשות שום דבר. דוידוביץ', הכדור הגיע בהתקפה, הוא היה מוכן לחדירה של ממן וניסיון הביטה, אי אפשר היה להגיב ולהגיע לכדור הזה. דוידוביץ', לא אשם בשער. ואותה תשובה הנכונה גם במשחק הזה, למרות שאני מסכים איתך, כן? צ'וצ'ליץ', 1-0 הפועל תל אביב. הכדור אל טורג'מן. נו, זה צהוב. אבל פפיר סולח. לא שמעתי, אומר טורג'מן. נגיד שאנחנו מאמינים לו. אבוטבול, הכדור של בדיר. עוד שאלה עכשיו אל דמרי, שוב עוד שאלה. ווליד בדיר, משת קטן, מחייך. מה שקרה עם הקריירה של בדיר מבחינת שינויי התפקוד, בעיקר העובדה שירד לשחק כבלם אחרי שבנוער הפגיז אותו, אותו תהליך שעבר אלון חרזי, אבל אצל בדיר זה נגמר בקישור בסופו של דבר. בשנים האחרונות ירד בחזרה לשחק כבלם, נדמה לי שכקשר הוא היה, תראה, זו העמדה שהוא שיחק בצורה הטובה. תראה, בשנים הטובות של מכבי חיפה, שכללו בקישור את ז'וטאוטס, את פרליה, בהגנה את בנאדו, דודו אוואט בשער, קייסי מגן שמאלי, יעקובו מקדימה, חרזי, ג'ובאני רוסו, בניון. בשלישייה של האמצע, ווליד בדיר, ז'וטאוטס שיחק את האחורים, ווליד בדיר שיחק את הקדמי יותר. ומשם הוא ידע לעשות את ההצטרפות, הוא ידע לעזור בחלק האחורי שצריך, שילב את הדברים האלה בצורה מצוינת, גם את ההגנה, גם את ההתקפה, ולכן יש לו 70 שערי ליגה בקריירה, ואנחנו מדברים רק על שערי ליגה, ולכן הוא גם שחקן הגנה מצוין, ואנחנו רואים אותו כבלם, יודע את העבודה, ואתה יודע, השחקנים שהתברכו בשני הכישורים האלה רק מרוויחים. קטן! הנה כישורי ההגנה שלו, ראית? חסימת קו מסירה, בלימת הכדור, וזכייה בתיקול של אחד על אחד עם יניב קטן, שמוציאה התקפה של הפועל. כן, עדיין
לתקל כמו שצריך. ככה צריך לפרוש, השחקן עוד משחק ברמות הגבוהות ביותר של הליגה. עושה את העבודה. הנה כרטיס צהוב. בואו נראה שוב את המהלך הזה. גלישה מיותרת לגמרי מאחור של אלירן דנין. הוא מסמן לספסל שיש לו סחורת. גלישה מיותרת, מאוחרת, מסוכנת. על קו מרכז המגרש, שחקן עם הגב לשער. סחרחורת הוא מסמן. וואו. אנחנו מזמינים אתכם להיכנס לערוץ ספורט אחת בפייסבוק, להשתתף בבחירת השחקן המצטיין, אחד מכם הצופים, יזכה בנופש בישראל. תוכנית ספורט נקודה. כל יום בין 6 ל-8 בערב, ברדיו ללא הפסקה, עיתון סוף השבוע. לחודש ראשון מתנה, חייגו כוכבית 24-28. בואו נראה רגע ניר את השער של הפועל תל אביב ואת תחילת המהלך. והאם הכדור יצא החוצה כאן? כן. נדמה לי שכן. נראה שהוא יצא. לא יודע אם במלוא היקפו, אבל מכאן זה נראה שהוא יצא. נראה כאילו יצא. המשך המהלך הביא את הכדור לטל בן חיים. הנה כאן שחקני חיפה בכלל עמדו. אבל אל תעמדו, חכו לשריקה של השופט. חשבו שהכדור בחוץ, הוא לא יצא. ועכשיו הוא גם נכנס. הנה בצד השני, בינתיים. האם תבוא התגובה החיפה? הייתי ממש בבוקר. בחוץ מקבל טיפול, סימן לסחרחורת, וזה מזכיר לי סיפור של איצ'ה מנחם שסיפר על שחקן נוער צעיר שעלה לבוגרים, מאוד התרגש. אז השוער הזה אמר לו, אני רואה את הכדור פעמיים, אז הוא אמר לו, תתפוס את שניהם. סיפורי איצ'ה. כן. הנה הכדור עולה, קינן מנסה להגיע, כבש פעמיים קינן במשחק הבית הקודם מול הפועל תל אביב, ספורי ממתין בצד ימין, אבל עדיין טל בן חיים רוצה לבד, עדיין בן חיים. שלומי, לא בטוח שהייתה עבירה. גם אני לא בטוח שהייתה עבירה, לא בטוח שיש כאן צהוב מוצדק לבוקולי, אבל טל בן חיים עם מהירות נהדרת, יש לו יציאה מהמקום שקשה מאוד לעצור אותה. חייב לשפר את המסירה האחרונה שלו, נגיעה קלה כאן של בוקולי. יש כאן ספק בכלל אם יש מקום לשריקה, בוודאי לא צהוב, טעות של פפיר. טל בן חיים זרק את עצמו בעקבות הנגיעה הקלה של בוקולי. לא היה כאן צהוב. אבל זה פפיר, זה משהו מחליט, ואנחנו עם כדור חופשי. דנין ואבוטבול. דודוביץ' בשער, שני אדומים מנסים ליצור חור בחומה, וזה הבוטבוי עם הכדור, וזה הולך החוצה. יופי של ניסיון, פחות משתי דקות להפסקה. פועל תל אביב כמעט כמעט עולה ל-2-0 כאן. שיימן התבלבל קצת. מה עשה שיימן? יכול להסביר לי? נכנס ללחץ תחת שני שחקנים של הפועל שהתנפלו עליו, ושחקן הגנה שנמצא במצב הזה אסור להוביל את הכדור לכיוון השער שלך, נסה לשלוח אותו קדימה מקסימום שהכדור יצא לאאוט, אבל בוודאי אל תיכנס בחזרה למרכז תחת הלחץ. גם עשה עבירה וחטף צהוב. טוב, 40 דקות עברו עלינו בשקט בלי צהובים, אבל עדיין יש לנו שלושה תוך שלוש דקות. בוא להתבדים, מאושר, מחייך. כן, הוא מחייך עם דקל קנן, אבל הוא מרדים אותו. הוא ינסה לכבוש בכל מאודו. זה מזכיר לי את הימים שלו בירוק, שבהם באמת הייתה חבורה כזו שם של צ'פחות והתבטחויות, יחד עם רוסו, והנה הכדור. של בדיר. דמרי ממתין לכדור במרכז, דמרי לא מגיע אליו, צ'וט שליץ' ראשון, שוב וליד בדיר, חנן ממן עם הכדור. כדור על המרכז, דוד
שחקוביץ' לוקח. כשאתה מדבר על השטויות שג'ובאני רוסו היה עושה פה מכה בחיפה, ווליד בדיר למד את הדברים האלה בווימבלדון, הוא שיחק באנגליה, ובווימבלדון היו כמה משוגעים, ביניהם וויני ג'ונס, ועד הבד בויז של ווימבלדון. עבירה, בכדור האחרון במחצית הזו, אלמוג, אנחנו איתך בקצרה לסיפור השער. כן, דיברתם על הכדור שעבר את הקו, מסתבר שבדיוק באותו המהלך הקבע ניסן דוד היה עסוק בריב עם הפסנאי של הפועל תל אביב, אלי בואנו, ולא בדיוק הסתכל על המהלך אחרי השער, הסל של הפועל תל אביב אומרים לאלי בואנו, השער בזכותך. נרשום לו בישול. אתה אומר, תרגיל מקורי וגאוני של הפסנאי, בינתיים הנה הכדור של עזרא אל תוך הרבה והכדור הולך החוצה, כמעט חן עזרא מבקיע את שער השוויון. אבל להפסקה אנחנו נרד עם שער אחד באדום, לא היה רחוק. חן עזרא מחצית די מאוזנת במשחק הזה, ניר, במחצית הראשונה. כן, סך הכל חן עזרא הכי משמעותי בחיפה. בחיפה היא מחצית טובה, הייתה טובה יותר מהפועל תל אביב, אבל היא יורדת למחצית בפיגור. זהו זה, שער אחד במחצית הזו, שער של רמזי ספורי, יורד את הקבוצות אל ההפסקה. בינתיים הקהל האדום מרוצה, ווליד בדיר בטח מרוצה. מחצית שנייה, יוצאים לדרך, ארז פפיר שורק והאדומים של הפועל תל אביב ביתרון של 1-0 תוקפים את השער שמשמאל, שם ניצב במחצית האחרונה של הקריירה שלו ניר דוידוביץ'. כדור של קטן, סיימן, כדור ארוך, גני, הכדור של צ'וצ'ליץ', וזה יוצא החוצה. עכשיו דמרי, ספורי נכנס, עכשיו עדיין עם הכדור, דוידוביץ' קולט את זה ומשחרר את זה לשיימן כמובן. שיימן שוב מסתבך, מכניס את עצמו שם לפינות לא נעימות, והוא הולך לאיבוד. הזכרנו את המחזור ה-28, אז ניצחה פה את תל אביב בפעם האחרונה מחוץ לבלומפילד, אבל היא עוד הספיקה לנצח בחוץ, במשחק חוץ, את בני יהודה, למרות שזה היה בבלומפילד, יש לה מאזן לא רע במשחקי החוץ שלה בפלי אוף. והנה הפריצה, עד שם נבדל, ישר! תורג'מן! ברור שהם שם נבדל, ברור שיש כאן שער, יש שוויון מהיר בפתיחת המחצית השנייה. מכבי חיפה חוזרת מהר, מהר מדי מבחינתו של פרדי דוד, ואלון תורג'מן כובש את השער החמישי שלו העונה. ובואו נראה שוב את המבצע הזה. כן, כניסה מצוינת של חן עזרא, הוא עובר שם על הקו, חדירה טובה מאוד. במצב כזה הוא עושה נכון ומכניס את הכדור באלכסון לאחור. מתגבר כאן על אלירן דנין, הוא הולך על רגל ימין של אלירן דנין. אלירן דנין הוא שמאלי, ולכן חן עזרא בחוכמה הולך על קו הרוחב. ומכאן כדור אלכסוני לאחור, תנועה טובה של תורג'מן. הפעם, בניגוד למחצית הראשונה, הוא מסיים מדויק, חד, שוויון מוצדק. שוויון אחד בקריית אליעזר, בין בדיר לדוידוביץ', עכשיו הכדור
בן ממן. 3 דקות בדיוק המחצית השנייה. וליד בדיר עולה גבוה אבל נעצר שם צ'וצ'ליץ' כמעט עוד דרך אל המסגרת של דודוביץ', יש כאן קרן. שי אבוטבול עדיר לצידו, אבוטבול מכניס לכדור טוב עכשיו, זו ההתאמנות, בן חיים מעביר את זה, הנה הביתה, דודוביץ' שי ועכשיו 2-1 הפועל תל אביב כובשת, ומי כובש? מי כובש את השער הזה? וליד בדיר עם השער האחרון בקריירה שלו, כנראה האחרון, יש לנו עוד 40 דקות, אבל זו החגיגה המושלמת מבחינתו של בדיר, וכמה זה? ה-71 שלו בקריירה בליגה, מזל טוב בדיר. דיברנו על שער פיקנטי. יכולת כיבוש השערים שלו, תראה את ההתמצאות, נמצא במקום. הרבה מזל לבדיר כאן. בהחלט, מזל, אבל אתה יודע, זה לא רק מזל, זה פלייסינג, תראה איפה הוא נמצא. הוא מתמקם במקום כשהכדור מגיע אליו. ושני שחקני חיפה על הדשא, הוא בועט בחוכמה רבה, הוא בועט לגובה. תראה את הכדור החוזר כאן, שני שחקנים על הדשא, הוא בועט גבוה. כדור עומק מצוין של שי אבוטבול שחותך את ההגנה ומביא לשער הזה. כן, שחקני חיפה רדומים. מתבדיר עם השער האחרון שלו בקריירה, ואולי השער האחרון שניר דודוביץ' יספוג יהיה מווליד. זה מעניין, בינתיים קטן מוציא צליפה קדימה. מכבי חיפה סופגת הרבה בזמן האחרון, במשחק 6 מתוך 7 משחקים שבו היא סופגת, 2 לפחות, והנה ההזדמנות לשוויון, עכשיו ממש נכנס, אבל טורג'מן היה שם. הוא היה נבדל. כן, גם בנבדל וגם עצר את הביתה של המשה. אבל יש לנו משחק טוב, אין כאן הגנות, אין טקטיקות, הרבה שחקנים משתתפים בהתקפה. יש כאן נבדל בביתה הזאת. תורג'מן קבע שער אחד שלו, מונע עכשיו מהמשה אולי לכבוש. אני בדיר אגב עם שער שני העונה, הנה ביתה של בוקולי. בחיפה יש לבדיר 29 שערים. הפועל תל אביב זה השער ה-23 שלו. יש לו 19 בהפועל פתח תקווה ובנבחרת 12. הנבחרת גם מבחינת השערים, גם מבחינת ההופעות, הוא נמצא בצמרת הכדורגל שלנו. קטן משחרר את הכדור הזה, עזרא בועט, עדיפה מצוינת של קליימן. עוד ניסיון של ימפולסקי, אין הגנות אמרת, זה באמת מה שקורה, דגני עם עוד ניסיון, זה הולך החוצה, יופי של פתיחת מחצית שנייה. פתיחת מחצית מצוינת, כבר עד עכשיו שני שערים ועוד 3 בעיטות לשער, אין עזרא מנסה לעשות את מה שעשה מול מכבי תל אביב, בעיטה בחלק פנימי של רגל ימין לפינה רחוקה מול מכבי תל אביב כמובן, ה-2-2 זה הצליח לו הרבה יותר, קליימן יסתדר עם הכדור שלו. בינתיים דמרי לא מסתדר, בינתיים הוא לא ממש במשחק, אומר דמרי. לא היה מעורב. בשערים, עכשיו קטן, בועט אל השער. וליד בדיר נמצא שם שוב, לא הייתה שם מגיעת יד. למרות הדרישה של אנשי מכבי חיפה. יש גם עבירה. בוא נראה. אולי... הירוקים ראו נכון. אנחנו לא. אין פנדל במהלך הזה, בהחלט לא. אבל עוד שאלה,
צ'וצ'ליץ', בוקולי, ימפולסקי, אני חיפה עם טורג'מן, עורד גני, בוקולי מבקש, גני הולך אל ימפולסקי, ימפולסקי רוצה לשנות צד, אבל הכדור הזה של בוקולי, ממש המעבד, מצליח לזכות בכדור. שיימן מצטרף בצד שמאל, הכדור אל קטן, קטן מחפש, לא מוצא כתובת. אוקיי, נפגע שם שופט פפיר, היה קרוב. לרגל של אלמוג כהן על ידי קטן, לא בכוונה, שריקה נכונה. הצחון האחרון של הפועל תל אביב כאן, מכבי חיפה, היה בעונה שעברה, 4-1 היא ביסה את הירוקים. גם אז כבש בדיר את אחד השערים. הכדור של בן חיים, מצד שמאל, נכנס לתוך הרחבה, גני סוגר אותו. קרן של דוידוביץ', למרות שגם אני לא ראיתי נכונה. קרן, גם אני ראיתי קרן. גני נגע בכדור האחרון, הייתה צריכה להיות כאן קרן. קטן מעביר את הכדור שמאלה, אמשה וטורג'מן כבר ממתינים, וכן עזרא עם הפריצה. אפשר כל פעם אותו תרגיל. תראה את השקט של ווליד בדיר, גם חילוץ הכדור וגם הוצאת הכדור להתקפה של הפועל. גם הניסיון יש לשחקן הזה, מסתמן כאן כאחד המצטיינים, גם כבש וגם עושה עבודה טובה בהגנה. המצטיין בינתיים. עוד צהוב? מחצית השנייה, אלמוג. גם הפעם, אמנם זה היה סוג של מספריים, אבל לא גלישה מסוכנת. הוציא את הכדור, אמנם עם עבירה, אבל איך אפשר היה לוותר. הגלישה הייתה גבולית, שתי רגליים קדימה, משחק מסוכן. הנה הכדור החופשי עולה, קליימה לוקח את זה. והטבי נותן מקדמה ארוכה מדי, זה בוקולי. בוקולי עדיין עם הכדור. בוקולי רואה את השער, רואה את קיינן. חקר קיינן יתחיל שוב, הכדור של ימפולסקי. קטן, עכשיו מצטרף דגני, נותן לעצמו עכשיו מרווח ובועט. אופי של ביתה של גני, קרן, קליימן במקום. מכבי חיפה משחקת מהר, עכשיו ההזדמנות, וזה מגיע אל קיינן, וזו עוד קרן בצד השני, אחת של חיפה. קיינן לא סתם ברחבה, הוא כבש צמד בניצחון כאן 3-0 של מכבי חיפה על הפועל תל אביב, הוא מחפש עוד שער. קרן מהירה מן הצד השני, דרך חן עזרה, מובילה גם לקרן הזאת. קוד של מומנטום של מכבי חיפה. כן, כן, קיינן כבש גם מול מכבי תל אביב, כאן 5 שערים יש לו העונה בסך הכל. נראה לי שהוא מרגיש כאן הרבה יותר נוח מאשר בקרדיף או בכלל בקבוצות הצ'מפיונשיפ. בוקולי יתחיל שוב. סרט פה מסאז' הנה הוא כאן. נו באמת, חשש לכלום. שהוא היה מודאג, אז הוא בדק רגע אם הכל בסדר. תשמע, יש עוד טבלה שיש בה דרמה, הבאתי לבשר לך, טבלת הבישולים. הבישול של חן עזרא כאן לשער של אלון תורג'מן הוא הבישול ה-11. השני מסר. השני מסר, וזה אומר שהוא עובר את מהרן רדי,
שצמוד אליו בטבלת המבשלים המצטיין. זאת אומרת, רדי יעלה חדור מוטיבציה ביום שני לדרבי. בואו נראה את האדומים בהתקפה. מי שממתין שם ברחבה הוא בן חיים. הכדור של חנן ממן. חנן ממן משאיר את זה טוב לאלמוג כהן שבועט. זה הולך החוצה, אבל אני נהנה במחצית השנייה. קצב טוב, הרבה אירועים. אחרי פינה התקפה טובה של הפועל, ארבעה שחקנים בתוך הרחבה. אלמוג כהן מחוצה לה, לא מוצא את המסגרת, אבל התקפה טובה, הכדור זז מהר. שוב, אמרנו, אין הרבה טקטיקה במשחק הזה, שתי הקבוצות משוחררות, תוקפות ומחפשות שערים, עוד שערים. המשה. כדור של עזרה, תורג'מן! גיימה לוקח, עוד ניסיון של תורג'מן, האם הייתה עבירה ופנדל? לא, אומר כפויים. אני נוטה להסכים איתו, אבל עוד מעט נראה זאת שוב. וליד בדיר שוב במרכז העניינים. תורג'מן בעט, חלש את הכדור הראשון. כדור הכנה מצוינת של קטן. כאן מגיע התיקול הזה. אני לא ראיתי איזה פעולה אקטיבית של בדיר במפגש הזה. עכשיו. צריך לשרוק לעברה, פשוט לאפשר למשחק להמשיך, אבל ווליד בדיר חוסם שם בגופו את תורג'מן שהסתער על הכדור החוזר. כדור של חיפה, חצי שעה, בנאדו עוד מעט עם החילוף הראשון, לירוי צעירי. תהיה החילוף. אני מניח שזה יהיה אמפולסקי. אבל עוד מעט נראה. בינתיים ההתקפה של מכבי חיפה. הכדור מוגבר עכשיו לעבר תורג'מן. תורג'מן עם הנגיחה, אמפולסקי עולה שם. זה בידיים של ליימן. עכשיו גני, בן צ'וצ'ליץ'. צ'וצ'ליץ' מעביר את זה לאמפולסקי. נראה ברגעים האחרונים שלו במכבי חיפה, אמפולסקי. גני, מכניס כדור טוב, קטן מסתובב, המשה מתפנה, המשה מקבל, משאיר את זה. אבל בסבך הזה לעזרה היה קשה מאוד להסתדר. עכשיו דמרי. ממש איבד קצת את הביטחון, גם הספקות לגבי ההמשך שלו במכבי חיפה. אני חושב שזה בעיקר, הרי אם הוא היה יודע שהוא נשאר, הוא היה משחק אחרת לגמרי. בהחלט, אפשר לראות את חוסר הביטחון שלו, חיפה מתקיפה, יוצרת הזדמנות, מגיעה לרחבה, אבל הוא איבד את הכדור האחרון בעקבות חוסר ביטחון. והנה בן חיים, אל אנטבי. אנטבי מקפיץ את זה לעבר דמרי. אמפולסקי יוצא קדימה. אין מרכז שדה, אתה מבין? זה כמו באימונים שעושים התקפה משער לשער. כן, הגנה התקפה. הייתי באימונים שלך. הנה הכדור עכשיו של אמפולסקי. קטן. תורג'מן לצידו. קטן יכול גם לבעוט, זה מה שהוא עושה. ואת הישר. אלמונצ'לה. ועוד כדור אל דמרי. ודמרי בן שניים, מגיע עכשיו טוב דמרי. דוידוביץ' יוצא מצוין. עינן תפס את דמרי שם, ומה שנעלם מעיניו של השופט, יציאה מצוינת של דוידוביץ', אבל אנחנו תכף נראה את זה שוב. נגיד, הם משחקים טוב, יכול להיות שהם... אחרי שהם ירדו כאן מכר הדשא, הנה בינתיים כדור! אתה לא קונה תיאוריה כזאת, שהם ירדו כל כך מרוצים מהיכולת שלהם, דוידוביץ' ונדיר, שכל הטקס הזה היה לשם. קרן, שוב שוגע כוון. בוא נראה את המאבק הזה, תראה, דמרי מהיר מאוד, קנן לא מסתדר איתו, תופס אותו כאן. דמרי נבלם, היה מקום לשריקה שלא הייתה. אני רואה שגם השופטים משתתפים בהכבוד שדוידוביץ' מקבל כאן. עדיין עשויים גם
בספסל של חיפה חושבים שזהו, אלו רגעי הפרידה של יפולסקי מקריית אליעזר. כן, ייתכן שזה רגעי הפרידה של יפולסקי מקריית אליעזר, אבל מה שיותר בטוח הוא שזה רגעי הפרידה של לירון צעירי מקריית אליעזר, כי הוא שלח למכלן ומכבי חיפה לא מעוניינים לרכוש אותו במיליון דולר, זה מחיר גבוה מדי שטוען יענקל'ה שחר. אם הם יורידו במחיר הם ישקלו את זה, בינתיים זה לא בא בחשבון. כן, מיליון דולר היינו קונים הרבה דברים. עוד מעט חילוף גם בהפועל תל אביב. הספסל של מכבי חיפה נטול שחקני הנוער היום, כמובן בשל הגמר, גמר הגביע של קבוצת הנוער שבו זכתה. לכן לצידו של צעירים יושבים היום גם דניאל הבר שעוזב את הקבוצה, אמיר אדרי השוער, גם שרן, או שני שוערים מחליפים היום, שלומי אזולאי, עודד אלקיים ואייל משומר. דאגו שם לדוידוביץ', שמו שני שוערים מחליפים. הנה החילוף, וחנן ממן הוא זה שיפנה את המקום שלו. סלים טועמה. בשנים עם ווליד בדיר. עוד יש להיכנס עכשיו 25 דקות, ממן יורד. הנה ברוך ממן. את ה... הבן שלו בקבוצה ועשה את הרגעים הגדולים שלו לשחקן, זכה בשתי אליפויות והפסיד עוד אחת להפועל תל אביב. סלים טועמה משחק באותה עמדה מתחת לדמרי, אבל לפחות זה נראה כרגע. הנה טורג'מן, דגני בצד ימין, טורג'מן רואה אותו, אבל הכדור לא מגיע לדגני. עזרא מקבל כדור ויורה אותו, קליימן! הרי בהפועל תל אביב יודעים שלעזרא יש בעיטות כאלה. מול הצהובים הוא עשה את זה. הוא כמעט עושה את זה גם הפעם, קליימן מההלם. מרחיק את הכדור הזה לא טוב, כמעט משמיט אותו, נעימה. אבל... זו קרן. עזרא עם קרן קצרה, בתוך הרחבה עכשיו. כדאי לשים לב, בקרנות של מכבי חיפה, הפועל תל אביב משאירה שלושה שחקנים על קו מרכז המגרש. זה מאפשר להם, אם הם מחלצים את הקרן הזאת, לצאת למתפרצות. כמעט ראינו אחת כזאת עכשיו. עוד כדור ונבדל. מכבי חיפה מובילה בתוצאה. זו הפועל תל אביב מתקרבת אל ניצחון, אל ההפסד הראשון אולי של בנאדו בבית מקריית אליעזר בליגה. הנה ההזדמנות בתוך הרחבה עכשיו, טורג'מן מקבל את זה, מסתובב, עכשיו הביתה של צעירי שכועס על עצמו מאוד. ובצדק, הייתה כאן הזדמנות טובה. קודם כל, תראה באיזה קלות חיפה מגיעה לרחבה ובכמות גדולה של שחקנים, מאוד בקלות. למזלה של הפועל תל אביב היא עדיין מובילה, כי הבעיטה האחרונה של שחקני חיפה מאוד לא מדויקת. תראה, 21 איומים עד עכשיו, כי אנחנו עוד לפני הדקה ה-70,
רק 8 פעמים הכדור הלך למסגרת. זו אחת הסיבות לכך שהפועל עדיין... הנה דור העתיד. לא מתעניין במשחק, הייתי אומר. לא, הבן של... כן. דוידוביץ' הקטן. בגיל 9 התחיל דוידוביץ' את הדרך שלו במכבי חיפה. ומאט הבר ייכנס. תמיד דיברו עליו במחלקות הנוער כשוער העתיד. לפעמים, אתה יודע, יש ציפיות. יש אכזבה. מהבחינה הזו, דוידוביץ' עשה את שלו. בקבוצה הבוגרת, היה שחקן העונה ב-2003-2004 תחת רוני לוי. 4 אליפויות גם היו לו במשותף עם ווליד בדיר, 2 עם גרן, 2 עם רוני לוי. הוא גם מחזיק בשיא. 16 שערים לבד וספג בעונת 2009-2010. עכשיו בצד השני, תורג'מן בועט, עדיפה, עוד הזדמנות. וגם הפעם זה לא נכנס, אבל מכבי חיפה מתקרבת. פציעה של רמזי ספורי שם, ולכן שחקני הפועל בעטו את הכדור החוצה. אבל תראה את היכולות של חן עזרא, פשוט נפלא. הוא מוביל כאן התקפה מתפרצת. הוא עובר בדריבל שני שחקנים שאחד מהם מנסה להכשיל אותו ולא מצליח. מכין לתורג'מן עוד כדור. להזדמנות מצוינת, תורג'מן לא מנצל את ההכנה הזאת, והנה החילוף השני. דניאל הבר, שיכנס, לא ישחק בעונה הבאה בחיפה, זה כבר הוכרז. אתה עם רמזי ספורי שם, נהנה מכאבים. אתם מוזמנים לבחור את השחקן המצטיין של המשחק הזה, תיכנסו לערוץ ספורט אחד בפייסבוק, תשתתפו בבחירת השחקן המצטיין, אחד מכם הצופים יזכה בנופש בישראל. תוכנית ספורט נקודה. כל יום בין 6 ל-8 בערב, ברדיו ללא הפסקה, עיתון סוף השבוע. לחודש ראשון מתנה, חייגו כוכבית 24-28. אלון תורג'מן. זה שיפנה את המקום שלו. דניאל הבר ייכנס בדקות האחרונות. זה מה אפשר במשחק הזה. אני מניח שהחילוף האחרון לא יהיה חילוף של שחקן סדר. אלא יהיה חילוף בשער. השאלה אם שני המאמנים תכננו לעשות חילוף יחד ושהם ילדו יד ביד מהמגרש. בדיר ודוידוביץ'. בינתיים אנחנו 19 דקות לסיום המשחק. בינתיים כשהתוצאה היא צמודה אז שני המאמנים גם ירצו לנצח את המשחק מעבר לרצון שלהם לכבד את הפורשים. כן, זה קודם כל. ווליד ודוידוביץ'. הכדור של עזרא. עוד 10 דקות וחצי. מכבי חיפה לנסות ולהשוות כאן. אולי הפועל תל אביב. תבקיע את השלישי. עם דמרי בתוך הרחבה. תואמה. הבוטבול לצידו. תואמה בוחר. עשית את הכדור לאחור. משחק מאוד מאוזן. במחצית השנייה גם כן. יתרון קל לחיפה. יש לומר מבחינת ההזדמנויות. אבל הפועל תל אביב יודעת לעקוץ. אולי זה יקרה עכשיו שוב. הנה תואמה מנסה להגיע לכדור הזה. תואמה משחק בתפקיד קצת שונה ממה שהוא משחק בדרך כלל. החליף את חנן ממן ומשחק כחלוץ, קשר מאחורי החלוץ. הוא הקשר השלישי, כאשר מאחוריו שי אבוטבול ואלמוג כהן. אבר שהחליף את תורג'מן משחק בתפקיד שלו קשר כנף בצד ימין עם כניסות למרכז. גני צעירי שהחליף את ימפולסקי באותה עמדה, כלומר קשר קדמי לפני בוקולי ליד קטן. ניצחון של הפועל תל אביב יקרב אותה במכבי חיפה די 3 נקודות ולא ישפיע כמובן על הביקור, חיפה שנייה, הפועל שלישית, והנה הכדור של קטן אל אבר, אבר מנסה להגיע.
שהוא בצ'רצ'ליץ'. צעירי, גני. שוב גני, משחרר את הכדור להאבר. עכשיו צעירי בתוך הרחבה, משאיר את זה, קטן! שוויון! 2-2! מכבי חיפה חוזרת! וזה קורה אחרי התקפה נפלאה של אירוי צעירי מוביל אותה. ובסופו של דבר, יחד עם גני, יחד עם המשה בתוך הרחבה, יניב קטן מבקיע את השער הרביעי שלו העונה בליגה. קודם לכן חיפה בעטה ולא הייתה מדויקת. ההתקפה הזאת מתחילה עם גני, ממשיכה בהכנסת כדור עומק של צעירי. המשה עם הכנה מצוינת, אפשר לראות אותו מושך שני שחקנים. כאן צעירי עם הכנסת הכדור, הנה המשה ממקד אליו את שני שחקני הגנה, ואז מכין לקטן. קטן לא בועט חזק, בועט מדויק. הוא נכנס שם בין קליימן והקורה. הנה התנופה הירוקה עכשיו, זהו עזרא. עזרא בועט לעבר השער. כמובן שהשוויון הזה מוצדק, חיפה טובה יותר וראויה לשער והרבה מאוד החמצות. נבקת הכובש הנה מתקרב הרגע, רגע, הסטנדינג אוביישן, שדוידוביץ' מרגיש באורפו, מאחורי גבו, את אמיר אדרי מתחמם. בחיפה תכננו על אמיר אדרי כיורש, לפני כמה שנים, הוא גם קיבל קרדיט לפני כמה עונות כשוער ראשון, בעקבות עוד פציעה של דוידוביץ'. שרנוב בהחלט הצליק את הקרדיט השנה, השאלה הגדולה, הנה בינתיים עוד ביתה של גני, עוד ניסיון של צעירי שהכניס איזושהי תנופה במשחק הירוק. עכשיו דניאל אבר, מעביר כדור טוב אל המרכז, עדיפה של קליימן, וזאת תהיה קרן, חיפה לוחצת. לחץ כבד של חיפה, לא שהיא לוחצת, הכל תל אביב לא עושה כלום בדקות האלה, פרט להתגוננות. כדור אלה גבוה, נשאר בסוגיית השוערים, ניר. שרנו, יורש או לא יורש? האם הוא ראוי להיות השוער הראשון של מכבי חיפה? שרנו, תשמע, שרנו שוער מצוין, הוא עשה התקדמות גדולה מאוד השנה, הוא שוער עם פוטנציאל, הוא בסך הכל, הוא פחות מ-26, ככה שיש לו עוד מה להתקדם. בחיפה יכולים לסמוך עליו כשוער ראשון, אם יש שוער שני טוב לידו, בסך הכל שוער ראוי בהחלט. מכבי חיפה לוחצת. צעירי, הכדור של דגני, הכל מתחיל מצד ימין של התקפת חיפה. דגני מאוד פעלתן היום, יוצא הרבה פעמים קדימה, התחיל את ההתקפה של שער השוויון, התחיל את ההתקפה של עכשיו שנקטעה עם העבירה הזאת על מוקול. דניאל אבר, זה כדור, כמה התלבטויות עד ההחלטה כל כך ברורה, ברור שהיה כאן קרן, צריך לחשוב כל כך הרבה. הוא חשב, החלטות רציניות פה. הנה הכדור הקרן עכשיו של הפועל תל אביב, אולי עוד שני חילופים. צ'צ'ליץ גולש, נוגע בכדור, קרן. תל אביב נותרו שני חילופים, בחיפה אחד, ברור לנו מה יהיה החילוף, אבל בנאדו מחכה. שמעתי איזושהי פציעה, בכל מקרה הנה עולה הכדור של אבוטבול, דוידוביץ' יוצא.
עושה עבודה טובה במשחק הזה, ניר דודוביץ'. כמובן ששני השערים. לא באשמתו. עכשיו היציאה קדימה, שעמשה ממתין לכדור, עמשה לא יקבל אותו, עזרא מסיד את הכדור לקטן, קטן מעביר אותו, עמשה לא מוצא את הרשת. האם זה שוב חוסר הביטחון? שופף את עמשה, חוסר הביטחון, עליו דיברנו קודם, שוב עזרא ביכולת מצוינת, הכדור הזה אל בוקולי, בוקולי מעביר אותו, בתוך הרחבה שוב עמשה. לא מגיע לכדור, בדיר מרחיק, קטן מגיע, קטן יורד, זה החוצה, מחיפה נראה טוב. לכן לעזרה נראה טוב, תשמע מה שהשחקן הזה עושה, דינמי, מוביל את הכדור, מבשל, כאן הוא מכין לקטן, שמיישר לברו של המשה, איזה החמצה, כמה אפשרויות יש לו לבעוט לפינה, לכוון, לדייק, אבל המשה לא רגוע, רועד על הגוף של קלמן. בסך הכל בין 23, סליחה 24, שחקן שהולך ומתפתח, מתקדם, יודע להוביל כדור, יודע למסור, כובש שערים, יופי של שחקן. הנה המלחמה, ולא שבר. ניר נחום, זה החילוף הבא של הפועל תל אביב. ספסל גם פיליפ חייב, עדן שרם, שמעון ארוש, אריאל אטיאס ואיתם זלג, אריאל טליאס כמובן, כמו ששר לשעבר החליט לעשות הסבה, והנה ההזדמנות. עומר דמרי, לא מדויק היום. לא רק היום, תקופה ארוכה, עומר דמרי לא מדויק, מדובר על אולי אפשרות שהוא יעזוב את הקבוצה. חלק שני של העונה שלו לא היה טוב. כבש בעונה שעברה כאן בקריית אליעזר. אחד השערים, כבש גם בתחילת העונה. אחד השערים ב-3-0 של הפועל תל אביב בבלומפילד. והנה הכדור הולך שמאלה, מכבי חיפה רוצה שער ניצחון כאן. הנה שיימן מקפיץ, והנגיחה לידיים של קליימן. עזרא מול בן חיים, ברור מי בולט יותר במשחק הזה. למרות שגם לבן חיים יש משחק לא רע, אבל עזרא פשוט פנטסטי במחצית הזה. בן חיים היום בינוני ומטה. הוא זה שגרם לשער. בסדר, היה מעורב בשער, התחיל את ההתקפה, בכל מקרה אנחנו ציפינו ממנו ליותר. ובסך הכל חן עזרא, זה לא בא לידי ביטוי בסטטיסטיקה, כי היה לו בישול אחד, אבל מאוד מעורב בכל ההתקפות המסוכנות של חיפה. הנה הכדור אל דמרי, עושה את התנועה אלמוג כהן. ועכשיו בן חיים עשה את מה שהיה צריך. מוביל התקפה מהירה, כן, מסר גם כמו שצריך. זה בן חיים שהפועל צריכה לראות. ירוי צעירי. כדור של דגני, שוב השילוב בין צעירי לדגני מצוין בדקות שבהם צעירי על המגרש, הכדור של קטן, קטן יחפש את השער, יש לו את המבט, אבל הכדור הזה עובר שמאלה, עזרא, עזרא משאיר את זה לשיימן, שיימן מגיע לכדור, אבל בדיר ראשון, עוד הזדמנות עכשיו לדגני, זה מגיע אל עזרא, עזרא, נראה נהדר עזרא, יורה את זה לידיים של קליימן. זו נקודה שהוא צריך לשפר, חן עזרא, את יכולת הסיום, המצב הזה שבו הוא מייצר לעצמו מצב בעיטה, הוא עושה את זה מצוין, אבל הבעיטות שהוא משגר לאחר מכן עדיין דרושות ליטוש ועבודה, ושהמספרים שהוא יביא יהיו גבוהים יותר. טוב, מסתבר שפרדי מסכים איתך, הנה החילוף, אלמוג. טוב, טל בן חיים מסמן בספסל של הפועל שהוא נאמר את כוחות שלו, ניר נחום ייכנס, והפועל מאוד לא אוהבים את מה שקורה כאן במגרש בדקות האחרונות, את העייפות של השחקנים. זוכרים היטב מה קרה בדרבי בשבוע שעבר כשמכבי פשוט רמסה אותה מבחינת כושר גופני בדקות האחרונות, מקווים שזה לא יקרה גם היום.
ממש בשריקת הסיום יתחילו לתכנן בהפועל תל אביב את העונה הבאה, קודם כל מאמן. שככל הנראה יהיה רן בן שמעון. ככל הנראה. עדיין לא סופי, ככל הנראה. יש מאמן, יש על התכנון ממש על שחקנים מסוימים. מכבי חיפה, העמדה הזו כבר ידועה, ונדו שלח את חרזי ואת אור יוזן בשבוע שעבר לבדוק שחקנים בסרביה, ביוון. יש דיבורים, עדיין אין שחקן שהוכתם. שחקן זר שהוכתם לקראת העונה הבאה. הנה צעירי. הנה בא הכדור של צעירים, זה מורחב. דקה 84, הכדור עולה גבוה, אל אף אחד. צ'וצ'ליץ' השאיר את זה לצעירים. עכשיו עזרא, עזרא פעם ימין, עזרא מקפיץ את זה! ונוגח אותו פנימה. שער שני העונה לאבר. שוב, כן, עזרא אבשר. כן, אבר עם תנועה מצוינת, אפשר לראות אותו ממוקם אחרי שחקן ההגנה שלו, אז עושה תנועה לפניו ונוגח את הכדור. ושם ווליד בדיר? כן, דווקא ווליד בדיר. אל תגיד בדיר. לא, אוקיי, בסדר. שחקן ההגנה של הפועל תל אביב. בדיוק. אבר מקדים את שחקן ההגנה של הפועל תל אביב. נוגח מצוין. בנדו חוגג. בנדו ראוי ל-3-2 הזה. כן, עזרא חתום על הבישול. כן, עזרא חתום, כנראה, על הניצחון הזה של מכבי חיפה. הפועל תל אביב עם ירידה במחצית השנייה. אתה דיברת גם על מה שקרה לה בדרבי. פערים משמעותיים, ירידה ניכרת ביכולת של השחקנים ובכושר הגופני של המחצית השנייה. שלוש שתיים, האם הפועל תל אביב מסוגלת לחזור ולהבקיע כאן שער שלישי, לעשות לנו שוויון? בכל מקרה, משחק נהדר בקריית אליעזר, פינאלי נהדר לעונה הזו. צעירי, נראה צעירי, הכדור של קטן מעביר אותו שמאלה. מי זה? עזרא. שיימן עושה תנועה. ועכשיו הכל מוכן, ועכשיו הכל מוכן לחילוף האחרון. אכן, שני חילופים. אחד מכל צד. אני מדבר על זה של מכבי חיפה. והנה! טוב, מצטיין, אז אנחנו מזמינים אתכם להיכנס לערוץ ספורט אחת בפייסבוק, להשתתף בבחירת השחקן המצטיין, אחד מכם הצופים יזכה בנופש בישראל. תוכנית ספורט, נקודה. כל יום בין 6 ל-8 בערב, ברדיו ללא הפסקה, עיתון סוף השבוע. לחודש ראשון מתנה, חייגו כוכבית 24-28. בינתיים, עוד הזדמנות של מכבי חיפה ועוד כדור קרן. אמיר אדרי, עוד מעט יעלה לשחק. מעולם הוא לא קיבל קלם אחרת קופן שנכנס. וקרנת. חיפה על השער של הפועל תל אביב, הכדור בידיים של קליימן. קטן, המשה, כדור זה של בוקולין. שתי דקות נותרו, עוד מעט תוספת זמן. עוד מעט יגיעו שני החילופים האחרונים במשחק הזה. אחד יעיש את ה... יעיד את האצטדיון כולו. קהל הביתי
עושה סטנדינג אוביישן אמיתי לניר דודוביץ', ואני מקווה מאוד שגם לווליד בדיר יהיה סטנדינג אוביישן כזה. בכל זאת, הבחור שיחק כאן כמה שנים, מביא 4 אליפויות בחמש שנות, למרות שהוא לובש אדום כבר 8 שנים. והנה קטן, מכבי חיפה רוצה עוד אחד, צעירי מגיע לכדור, זה בידיים של קליימן. יכול להיות שהכדור לא יצא עצמו משחק, מישהו יוציא אותו כבר, אל תדאג. כדאי שמישהו יגיד את זה לארז פפיר, שיוסיף קצת זמן כדי שיהיה אפשר לעשות את החילוף. כדור של בוקולי, צ'וצ'ליץ', דקל קינן, פחות מדקה לסיום ה-90, הכדור של קטן, המשה, יניב קטן, המשה עושה את התנועה, קטן משחרר את הכדור עכשיו לאבר, אבר בועט טוב אל השאר, הכדור עדיין לא יוצא, עכשיו הוא יוצא. עוד לפני ניר דודוביץ' יהיה חילוף של הפועל תל אביב. הנה זה בא. ווליד בדיר מסתכל אם זהו. אז זהו זה. 5 אליפויות, 71 שערי ליגה, 74 משחקים בנבחרת ישראל, 12 שערים בנבחרת, מקום רביעי בטבלת המשחקים של גביע וופה בכל הזמנים, מקום שלישי בטבלת משחקי ליגת העל. בואו נכבד עכשיו את אחד השחקנים הכי גדולים ששיחקו כאן ב-20 השנה האחרונות ובכלל, ווליד בדיר, פורש מכדורגל. כפיים, באמת, והרבה הרבה כבוד והצלחה. אירן, אני אימנתי אותו גם בהפועל תל אביב וגם בהפועל פתח תקווה. כל מאמן היה מתפרך לאמן שחקן כזה, צנוע, עובד קשה, שחקן של מאמן, שחקן קבוצתי, חבר טוב לשחקנים שמשחקים איתו, פשוט קריירה יוצאת מהכלל לשחקן ענק. ווליד בדיר, גם יעקב שחר ביציע, מוחא לו כפיים לרגע הזה, אחרי 20 שנה, יותר מ-20 שנה, בליגה הבחירה. 7 שנים בהפועל פתח תקווה, 5 עונות כאן בקריית אליעזר, עוד 8 שנים בבלומפילד. תודה ווליד בדיר. תודה רבה. הנה, הוא נפרד מהכדורגל הישראלי. ווליד בדיר, הוא זה שיוצא. שמעון ארוש ייכנס. עוד מורי פנדו, כמובן שיחק איתו 5 שנים בחיפה. ווליד בדיר בהחלט מרגש כאן בקריית אליעזר, גם מבחינת הקהל האדום, הקהל הירוק כמובן, שמחא כפיים. בהחלט אחד הקשרים הגדולים של הכדורגל הישראלי. ועכשיו, בצד השני, הרבה מאוד שוערים גדולים שיחקו במכבי חיפה, רוני גינזבורג, ויקטור צ'אנוב, דודו עוואד, רפי כהן, וכמובן גם אבירן, אבל זהו גדול שוערי המועדון, 18 שנים. הוא שיחק כאן, ועכשיו ניר דודוביץ', השוער המאותר בתולדות הכדורגל הישראלי, אומר תודה. השוער מספר אחד, כמו שאומר השלט ביציע ג', אומר שלום. איזה רגע מרגש כאן, אנחנו רואים גם את המשפחה, את אביטל דודוביץ', מוחד עם כאן לשחר, שואל מה קרה? אז הנה, השחקנים מודים לו. התנגשות במשפחה, התנגשות ביציעים. איש משפחה, גם הוא שחקן ומקצוען אמיתי. וניר, צריך לזכור דבר אחד, הרבה מאוד כוכבים, לא רק שואל, הרבה מאוד כוכבים שיחקו במכבי חיפה. אין שחקן אחד בהיסטוריה של הקבוצה הזו ששיחק
כל כך הרבה שנים במועדון אחד, במועדון הזה שנקרא מכבי חיפה. זה מועדון הישגי עם דרישות ברמות הכי גבוהות, אבל הוא הביא את הסטנדרטים הגבוהים של עבודה קשה, של חריצות, של הקרבה. היה לו פחד לזנק לרגליים של שחקנים, מה שהביא להרבה פציעות, ונפרדים בצורה ראויה. הנה, שוער מספר אחד. הנה הוא נפרד, ניר דוידוביץ', תודה, תודה גם לך, ניר דוידוביץ', תודה על הכל. טוב. הפרידה מבנאדו, אנחנו כבר הרבה מעבר לתוספת הזמן. ארז פפיר מסיים את המשחק, ווליד בדיר וניר דוידוביץ' נפרדים מהכדורגל הישראלי, 3-2 למכבי חיפה, במשחק שהכדורגל בו היה משני, תסכים איתי ניר. הכדורגל היה משני, אבל כמה סמלי שזה משחק שמסתיים עם 5 שערים, עם ניצחון יפה של מכבי חיפה, עם מהפך, עם שער של האיש הזה ווליד בדיר, עם יכולת טובה של האיש הזה ניר דוידוביץ'. אני בטוח שהוא לא שמח שבמשחק הסיום שלו הוא ספג 2 שערים. שוערים שונאים לספוג, הם יעדיפו לנצח 1-0 ולא שהקבוצה שלהם תנצח 6-1, העיקר שהם לא יספגו. איזה ערב נהדר בקריית אליעזר, שהכדורגל הישראלי עושה כבוד, ונדמה לי גם עושה כבוד לעצמו. אנחנו רגילים לראות את זה בעיקר באנגליה, את החגיגות, את הטקסים המתוכננים. בהחלט. ובכלל את הסטנדינג אוביישן של הקהל, קיבלנו את זה היום בגדול. כבוד גדול. לא רק מהצד המארח של ניר דוידוביץ', אלא גם קבוצה ואוהדים שיודעים להיפרד משחקן שהיה שחקן שלהם, אבל גם שחקן יריב, ווליד בדיר. כיף, כיף גדול. כדורגל, מבחינת כדורגל היום אנחנו ראינו את חן עזרה מעל כולם במשחק הזה, מכבי חיפה מסיימת שנייה עם 9 נקודות פער על פני השלישית. נדמה לי שבמחצית העונה השנייה הפער הזה בהחלט מייצג 9 נקודות בין השתיים. משחק טוב של מכבי חיפה, הניצחון הזה והמהפך אחרי שהם היו בפיגור עם מחצית שנייה פנטסטית, תיתן ביטחון לשחקנים, תיתן שקט. בדרך כלל נוטים גם להגיד שסיום עונה הוא תחילה של העונה הבאה. מכבי חיפה צריכה בעונה הבאה פתיחה טובה יותר ממה שהיה לה בעונה הזאת כדי להתמודד על האליפות.